בעזרת השם, בעזרת השם, ליקוטי מוהר"ן, תורה קפ"ג, רבנו אומר, דע שהצדיקים שבדור הם יושבים בעיגול. דהיינו סדר ישיבתם שהם יושבים בעולם, כל אחד ואחד במקומו, הוא על סדר העיגול. ואף שיש אר בני אדם ביניהם שמפסיקים ומקלקלים סדר העיגול, אך דע שאלו בני אדם הם בבחינת אינו מן היישוב, ואינם נחשבים כלל. ואזי נשארים הצדיקים יושבים בסדר עיגול, והקדוש ברוך הוא על כולם. והוא בחינת ראש בית, ראש בית דין. כי אלו הצדיקים שיושבים בעיגול הם בחינת בית דין, שמהם יוצא המשפט לכל אחד ואחד, הן לזכות הן לחובה. וכן פרנסה יוצאת מהם, שהם מחלקים הפרנסה לכל אחד ואחד כראוי לו. והעיקר הוא שיהיה אהבה ביניהם. והאהבה היינו שיהיה אהבה חזקה כל כך, עד שיהיו רואים זה את זה תמיד. כי מחמת גודל האהבה אינם יכולים לסבול כלל שלא יראו אחד את חברו תמיד. גם יש אהבה שיכולים לסבול שלא יראו זה את זה, ואף על פי כן הוא אהבה שאוהבין את עצמן מרחוק. וגם זהו בחינת רואין זה את זה, כמו שאומרים העולם, על דבר הסנוי שאינו יכול לראותו. אבל כשהם אוהבים זה את זה, הוא בבחינת רואין זה את זה. שהוא בחינת אהבה כנ"ל. כל ההתקשרות שיש בין הצדיקים זה התקשרות של אהבה. וכל מה שרבנו מביא כאן, ששאר בני אדם הם אינם מן היישוב, זה לא הכוונה שהם פחותי ערך ושהם חסרי ערך. הכוונה היא שאין להם את היכולת להצטרף לעיגול הזה גם כן, שהם לא מסוגלים לאהוב. כמו שכתוב, נואף אישה חסר לב. מתי שבן אדם הוא עם הארץ, מתי שבן אדם הוא בעל תאוות, אז הוא לא מסוגל להרגיש, הוא לא מצליח להבין מה גדולה האהבה שיש בין הצדיקים. על זה רבנו אמר, העולם יתפלו על האהבה שתהיה ביניכם, כי רבנו אמר לחסידים שלו, לתלמידים שלו, שבכוח שלו הוא כן יכול להחדיר אליהם את האהבה הזאת שתשרה ביניהם. על זה רבנו אמר, שאם האהבה שלכם תהיה חזקה, בין אחד לשני, אז תוכלו להביא אותי לשכון איתכם ביחד. על זה רבנו אמר, שכל אחד יכול לזכות להגיע למדרגה של רבנו, שרבנו אמר, אני אעשה אתכם כמוני ממש, אם תרצו. אם תרצו. העניין הזה של אם תרצו זה עניין של אהבה. כי האהבה הזאת היא שהיא אהבה רוחנית, שהיא אהבה עצומה, היא מתגלית ומתבטאת ברצון. כמו שרבנו אומר שיש אהבה כזאת שהם רואים זה את זה, ויש אהבה שהם לא רואים זה את זה, אבל בכל אופן הם כל כך אוהבים אחד את השני, שזה נחשב בשבילם כאילו שהם רואים זה את זה. לגודל האהבה ולגודל הרצונות שיש להם, מה זה אהבה? אהבה זה רצון, אהבה זה כיסופים, אהבה זה געגועים, אהבה זה רצון להיות ביחד, רצון להתחבר, רצון לדבר, רצון להתקשר, רצון להיות מאוחדים ביחד, זה קשר של אהבה, זה קשר של דבקות, זה קשר של רצונות, של חיבור, של התקשרות. הדבר הזה יכול לקרות אך ורק מתי שאנשים הם יצאו מתאהבת ניאוף, או שלפחות הם עובדים מספיק חזק, על לצאת מתאהבת ניאוף, על המשיכה הגשמית בין גבר לאישה, שלא לדבר על שאר מחלות נפש שיש בדור הזה, אבל כל עוד הבן אדם הוא מקשר את האהבה שלו בגשמיות לבשר ודם, אז הוא לא יכול להרגיש את האהבה הרוחנית. כמו שאמרתי לכם כמה פעמים, שהיה יהודי אחד שבשבת בבוקר פגש את רבי שמואל שפירא ב מירון, בהכנסת אורחים, וחילקו שם קוגל, ארוחת בוקר, זה מאפה חם כזה, ומתוק, לכל הסועדים, לכל המתפללים, כדי שיוכלו לעשות את הקידוש. והיהודי הזה, שישב שם ליד רבי שמואל שפירא, אז הוא שאל אותו, אמר לו, איך אפשר להרגיש את הטעם של רבי שמעון בר יוחאי? איך זוכרים להרגיש את רבי שמעון בר יוחאי? אז רב שמואל שפירא ענה לו, אמר לו, כל עוד מרגישים טעם בקוגל, אז אי אפשר להרגיש את הטעם של רבי שמעון בר יוחאי. כי זה כנגד זה ברא השם. הבחירה היא ביד האדם להטות. עכשיו, אתה צריך לבחור ולהחליט מה אתה רוצה לעשות. אם אתה בוחר בקוגל, אם אתה בוחר בתאוות גשמיות, אתה פשוט לא מרגיש. אתה בוחר לקחת את הרגש שלך ולקלוא אותו בתוך גשמיות. אתה פשוט מגביל את עצמך בעצמך. אתה מכניס את הרצונות שלך ואת היכולות שלך ואת ההשגות האלוקיות שלך להסתפק בדבר מועט, להסתפק בדבר גשמי, שזה בעצם רק בית כלא. אתה מכניס את עצמך לכלא.
כי הנשמה שלך היא חופשית, הנשמה שלך היא טהורה, הנשמה שלך היא אלוקית, הנשמה שלך היא אינסופית. הנשמה שלך יכולה להתפשט על כל העולם כולו, הנשמה שלך יכולה להאיר בכל העולמות, אדם הוא קומה שלמה, אדם הוא עולם, אדם הוא עולם שלם. אתה יכול להאיר בכל הרובדים, בכל העולמות, אתה יכול להפך להיות נשמה כללית כמו משה רבנו, שהוא הנשמה של כל העולם, איך הוא זכה לזה? על ידי עמל והגיעה, הוא לא עכשיו, שמע, הוא נברא על השליחות הזאת, משה רבנו עמל ויגע וטרח והתאמץ ומסר נפשו וכיתת רגליו ועשה את כל מה שיכל לעשות והתפלל וצם והתענה וקרב את עצמו לתכלית ודרש את האמת וחיפש את הענבה והוריד את הראש שלו וכיבד כל אדם והתפלל על מה שחשוב היה לו ולא אכל ולא שתה ולא מסר את הנפש שלו בשביל להגיע למקומות חשובים. אז הוא זכה להגיע, והוא זכה כל כך למסור את נפשו, שהוא התעלה למקומות כאלה שלא יראני אדם וחי, שבן אדם לא יכול לסבול לראות מראות כאלה אלוקיים, כאלה רוחנים ולהישאר חי, ומשה רבנו מדבר עם בורא עולם בדיוק במקומות האלה, כדבר איש אל רעהו, והוא פשוט רואה את הפנים של הקדוש ברוך הוא, משוחח איתו, פה אל פה אדבר בו, בורא עולם אומר, בורא עולם מעיד, פה אל פה אדבר בו, עיניים שלו מסתכלות לו בתוך, מדברים ביושר, מדברים איך, על ידי מה? על ידי שמשה כל כך ביטל את עצמו, כל כך שבר את עצמו, כל כך פשוט רק הכניע את עצמו תחת האמת, תחת המשקל של האמת, שהוא פשוט, הוא הגיע למקום כזה, שהגשמיות שלו יותר לא עקבה אצלו שום דבר, והוא הפך להיות איש האלוקים, האיש משה ענב מאוד, והאיש הזה הוא איש האלוקים, משה איש האלוקים, הוא פשוט נהיה אלוקים, אותו האיש הוא פשוט נהיה אלוקים, הוא לקח את האש שלו, את האלף ואת השין שלו, הוא הכניס שם את היוד של השכינה הקדושה, והוא הפך להיות איש האלוקים, הוא פשוט התעלה, את כל האש שלו, את כל התבערה שלו, את כל הכוחות שלו, את כל הרצונות שלו, את כל המאוויים שלו, את כל זה הוא פשוט הפך להיות רוחני, במקום להשתמש בזה גשמיות, הוא פשוט לקח את זה רק לרוחניות, הוא כל פעם שהיה לו איזה כוח, הוא הכניס אותו בעבודת השם, היה לו איזשהו רצון, הוא הלך לעשות איתו משהו לכבוד השם. ועל ידי זה הוא התעלה למעלות. עכשיו, כל אחד ואחד מאיתנו יש לנו בדיוק את אותו פוטנציאל. וזה לא המצאה שלי, זה ליקוטי מורה מפורש, שרבנו אומר שכל איש ישראלי יכול להגיע למדרגת משה רבנו. ורבנו אמר בפירוש, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, שאנחנו יודעים שרבנו זה נשמת משה, ואומר, אתה יכול להיות כמוני ממש, אם תרצו. זה הכל תלוי בכוח הרצון. משה רבנו הסתלק ברצון שברצונות, ברעבה דרעבין. הנשמה שלו עלתה למרום כשהוא רצה את הרצון שברצונות, שהוא רצה את השם בתכלית הדבקות. ואז בשעה הזאת שאתה רוצה את הקדוש ברוך הוא ברצון שברצונות, אז מה הקדוש ברוך הוא? הוא רוצה את עם ישראל גם כן ברעבה דרעבין, שזה הזמן שצריך לשיר לפניו בשעה של מנחה של שבת, ושם שערי שמיים פתוחים והכל פתוח. למה? כי כמים הפנים, כמו שהפנים שלך משתקפים בתוך המים, אז ככה המים מראים את הפנים שלך. שאתה רוצה את הקדוש ברוך הוא בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מודיך, אז הקדוש ברוך הוא גם כן רוצה אותך, ומקרב אותך, ופותח לך. משה רבנו הסתלק ברצון שברצונות, זה הייתה מדרגתו. יוסף הצדיק הסתלק ברעבה דרעבין, רצון שברצונות. דוד המלך הסתלק ברעבה דרעבין, רצון שברצונות. כל גדולי ישראל שבאים ללמד אותנו, באים ללמד אותנו, עניין איזה של דבקות, של רצון חזק. כמו שרבנו אומר שהגימטריה של השם משה היא 345. והגימטריה של רצון זה 346, והגימטריה של שמד זה 344. אז יש לך משה עומד בין שמד לרצון. או שמשה רבנו מהמדרגה שהוא נמצא נופל לשמד, כי מבחינתו כל נפילה זה שמד, הוא פשוט, הוא לא יכול לסבול את זה שהוא רחוק. הוא לא יכול רגע אחד להיות רחוק מהבורא, הוא לא, מבחינתו זה שמד, הוא מרגיש אובדן נוראי במרחק הזה מהבורא. ומתי שהוא עולה ומתעלה למדרגה הבאה, זה לא גימטריה הצלחה, לא גימטריה תלמיד חכם, לא גימטריה קדוש ונורא, גימטריה רצון. הוא רוצה את השם, זה ההצלחה שלך. כשאתה רוצה, האור של הנשמה שלך זה האור של הרצון. מתי שאתה רוצה את הבורא שלך, אתה בורא את, בכל הלב שלך, אז זה האור של הנשמה שלך מאיר. יכול להיות שיהיה לך את הכל, שאתה מיליונר, שאתה עשיר, שאתה נשוי, שאתה יש לך הכל, יש לך בית, אתה תלמיד חכם, אתה יודע גמרות, הכל יש לך, אבל אתה לא רוצה את הבורא, אז מה זה שווה? כל הדברים האלה שקיבלת, מה הם עזרו לך? רק התרחקת על ידיהם, זה עושר שמור לבעליו לרעתו, זה לא מועיל. אבל אם אתה אפילו עני ומדוכא ושבור ומעוך ומפורק, אבל אתה
כמו ששמעת סיפורים על ניצולי שואה, אנשים שלא יודע, אפילו נרצחו בשואה, אבל הוא עד הנשימה האחרונה שלו לא הפסיק להתגעגע, כמו שדוד המלך אומר, אף כי יקטלני לא היחל, אפילו אם הוא בא להרוג אותי, אני מתגעגע אליו, כוסף אליו, אז על זה אתה תגיד, זה מלאך אלוקים. אפילו את הנשימה האחרונה שלו, הוא החזיר אותה לבורא, הוא נתן אותה לבורא. אז זה דבר עצום. אז אתה רואה שכל הכל הכל תלוי ברצון. עכשיו, הרצון הזה זאת אהבה. זה שבן אדם רוצה לאהוב. עכשיו אתה תאהב, אתה יכול לאהוב, אין לך לב. אבל אם אתה תרצה, אז אתה תצליח. כי בדרך שבה אדם רוצה ללך מוליכין אותו. ואם אתה תרצה להיות קדוש, ואם אתה תרצה להיות טהור, ואם אתה תרצה לעלות מעלה מעלה בעבודת השם, אתה תעלה ואתה תתעלה. ואין דבר העומד בפני הרצון. לא האבונות שלך, ולא העבר שלך, ולא כך המדם שלך, ולא המשפחה שלך, ולא חברים. אין שום דבר שיכול להחזיק אותך להיות רחוק מהשם. כי לרצות את השם אתה יכול בכל מקום. גם אם אומרים לך, תעבוד עבודה זרה, אתה יכול לא לרצות. גם אומרים לך, עכשיו תלך, תתעבל. אתה יכול להגיד בלב, אני לא רוצה, אני רוצה את השם. אף אחד לא יכול לקחת. הרצון הוא חופשי ביד שלך. ולרצות את הבורא, אתה יכול אפילו בכלא, אתה יכול לרצות אותו. יכול לרצות אותו אפילו במקומות הכי טמאים. אתה יכול להגיד, אני רוצה את הבורא. יכול לרצות את הבורא במקומות הכי מטונפים, הכי מנובלים, במקומות הכי מסריחים שיכולים. אתה יכול לרצות את השם משם ולהתגעגע אליו במקומות האלה, ואז הוא יהיה איתך. כי הוא שוכן איתם בתוך תומתם, והוא נמצא איתך במקומות האלה. וקרוב השם לכל קורב, לכל אשר יקראו באמת, אם אתה תקרא לו באמת, הוא יושיע אותך. מן המצר קראתי, ענני במרחביה, השם פתאום פותח לך מרחבים. פותח לך, נותן לך דעת, נותן לך, עכשיו אתה יכול להימלט מהחושך הזה, עכשיו אתה יכול להינצל מהחושך, הנה יש לך הזדמנות, תעלה לרכבת, תעלה לו, בוא תימלט, בוא תברח, בוא, פתאום יהיה לך עצות, בוא אתם, הרבה שליחים יש למקום, יבואו ויגידו לך, שמע עצה, בוא תקבל, הנהגה הזאת, ככה תעשה זה, בוא הולך למקווה, כנס לפה, כל דבר פתאום ימתיק מעליך את הדינים, הרבה שלוחים למקום, בורא עולם יכול לשלוח את השליחים שלו, לתת לך בדיוק את המפתח הנכון, אתה לא יודע איך לצאת מהחושך, אתה אומר מה אני אעשה, אני אתפלל, אני אתבודד, אני אעשה תשובה, אני אתן צדקה, אני מה אני אעשה, אני אלך ליער, לשדה, אני אשאר היום בבית, אני אלמד, מה אני אלך למקווה, אני אסע לאומן, מה לעשות, אני אסע לרבי שמעון, אני אסע לצפת, מה לעשות, לא יודע, בורא עולם יודע בדיוק שמקווה נגיד הוא יציל אותך היום, הוא יודע בדיוק שלתת 10 שקל לצדקה ולא 200 אלף, רק 10, מטבע אחד זה הפדיון שלך. בורא עולם יודע בדיוק מה אתה צריך. כשאתה רוצה אותו, אתה תזכה שהוא כבר יאיר לך מה לעשות. בורא עולם יאיר לך בתוך החושך. אתה תגיד לו בורא עולם, אני רוצה אותך, תזכה אותי להבין אותך, זכה אותי לדעת מה עליי לעשות, זכה אותי להבין כיצד עליי לפעול, הוא כבר יזכה אותך. פתאום מישהו ירים לך, מה, למה אתה לא בא לתפילה? למה אתה לא בא למימה, אחי? בוא, אז אתה פתאום תלך בדרך לטעות של החיים שלך, ומישהו יגיד לך, לא, בוא, אני אקח אותך, תראה, ואתה פתאום אומר, רגע, אולי זה בהשגחה מהשם, ואתה תראה, אתה תיתן ליד של ההשגחה לסובב אותך ולהוליך אותך, והיא תוליך אותך בדיוק למחוז חפצך, למקום שרצית להגיע. כי בדרך שבה אדם רוצה ללך, מוליכין אותו, ויוליכו אותך למקומות שאתה חפץ להגיע. לשלום בית ולקדושה ולטהרה ולהצלחה ולעשירות ולבריאות לך ולכל המשפחה. מה שאתה רוצה רק אתה צריך לעשות את זה בהתקשרות עם הבורא. בהתקשרות עם הבורא ועיקר ההתקשרות רבנו אומר היא על ידי תפילה. והתפילה זה התגלות הרצון, זה שלמות הרצון שאדם מתפלל. שאתה פונה לבורא ואתה אומר לו בורא עולם אני רוצה אותך. זה התגלות הרצון, זה שלמות הרצון. ככה אתה מביע את הרצון שלך. הודיע אמונתך בפי שאתה מודיע לשם, אני מאמין בך, אני בוטח בך, תעזור לי, זכה אותי למצוא את עצמי, למצוא את הדרך, לדעת מה לעשות, והוא ישר אורחותיך. והשם יפתח לך דרך וישר לך את הדרכים, ויוליך אותנו, את כולנו, את כל עם ישראל, את כל בני העולם, בדרך ישרה, מתוך שמחה וישוב הדעת, עשירות, בריאות, שמחה איתנה, אמונה שלמה, ונחת רוח, יישוב הדעת, אמן, כן, יהי רצון.